תחייך. תחייך. זה וידאו, תחייך. אמרתי בווידאו, אני יודע. כן. תנס הערים שם. זה ה-GPS שלנו. בדרך לדאי. יש לך משהו להגיד? טוב, אנחנו... יומן מסע. כן, בוא נעשה יומן מסע. יומן מסע. זורם לי יומן מסע. בוא נלך רגע נוסטלגי. נוסטלגי. אנחנו מכירים מכיתה א', שזה 19 שנה? 20 שנה עוד מעט. אני סבבה עם זה? כן, סבבה. אוקיי. בוא נניח שאנחנו נמשיך להכיר גם ב-20 שנה הבאות. אז זה יהיה וידאו שאנחנו נוכל להציג לילדים שלנו, לאנשים שלנו. יהיו כמה. אל תקנו, אנחנו כנראה צריכים כל אחת ואחת מכם. מה עוד? ילדים, ככה אבא נראה שהיה צעיר, היה חתיך ויפה. כנראה שאתם עכשיו תסתכלו ימינה או שמאלה לעברי, אני כנראה אהיה אפילו יותר חתיך ויפה, אבל אתם רק צריכים לשמוח שזה הגנים שלכם. הילדים של אלי, זה מה שיש, תקבלו את זה. זה מה יש, ועם זה ננצח, אין מה לעשות. נכון, האמת הגנים שרדו עד אליי, הם שרדו גם אחריי. כנראה שיש איזה משהו טוב שם. נכון, זה נראה רע, אבל זה לא כזה נורא. זה נראה ממש רע, אבל איפשהו יש בזה קצת טוב. זה כל כך רע שזה קצת טוב אפילו. כן, אפשר להגיד. אפשר לתאר את זה ככה. יש מצב שזה יהיה טעות, אבל אפשר להגיד את זה. כן, כנראה שזה טעות. נזרום, מה אכפת? כן. זהו, אז אנחנו עכשיו סיימנו את וגאס, אנחנו בדרך ללוס אנג'לס. עייפים אנחנו מרוצים. עייפים, אנחנו מרוצים מאוד. מאוד מאוד. ילדים, לס וגאס, תיסעו לשם. בדיוק גדולים אבל. סביר להניח שזה יהיה גם כשאני גדול, אבל... כן, כן, תיסעו ללס וגאס, אבל אתם יודעים מה? ננסח את זה אחרת. בנים, תיסעו ללס וגאס. בנות, תיסעו לניו יורק. בנות, שערו בבית. תיסעו לניו יורק. קריטים זה גם סבבה. קריטים? לבנות. לא, מלא ארצים לכם. נכון, לא קריטים. לא. תיסעו לצימר בצפון עם החבר שלכם. כן. אבל גם רק בגיל 18. משהו לפני 30. הבת שלי תהיה מקורקעת עד גיל 30, היא לא יוצאת מהבית. אני נותן לך 18. האלכוהול היחיד שהיא תתקרב אליו זה האלכוהול של לחטא פצעים, כאילו יהיה לה איזה משהו. זהו. בגיל 18 את מתגייסת, מבחינתי תלכי להזדהן. מבחינתי תשתי כמה שאת רוצה. יהיה בסדר, העיקר תשמרי על עצמך, ואבא תמיד יהיה פה בשבילך. איזה מוזר להגיד את זה בגיל 25, כאילו. כן, זה מלחיץ אפילו משהו, אחרי חוויה עם אם חד-הורית מסוימת, שלא נזכיר מה עוד אנחנו לא נזכיר את זה. אנחנו לא מזכירים את זה, זה לא נכון. אתה צריך לזכור שאנשים שלך יראו את זה. על מה אתה מדבר? טוב, אנחנו נסיים פה. בנימה אופטימית זו. לא יודע, שנתראה כנראה.